איתי פה עורך הדין אמריאל, הבעלים של המשרד, אנחנו מי שמייצגים אתכם בעסקה, וכמו שאמרתי, אנחנו נמצאים פה בסופו של תהליך אחד, ותחילתו של תהליך אחר, ואני חושב שזה הזמן המדויק להגיד תודה רבה לחברי הנציגות שלכם, שעבדו ימים כלילות כדי להביא אותנו לנקודה הזאת שאנחנו נמצאים פה היום, אז תודה רבה לחברי הנציגות. הערב יפתח יעלה ויגיד כמה דברים רואים מחברת אורון, הוא יציג את החברה עוד פעם, ועוד כל מיני דברי פתיחה, אחר כך אני אחזור אליכם, ונבלה פה בערך עוד שעה נוספת לעבור על עיקרי ההסכם, כאשר אני אשאיר מספיק זמן לשאלות בסוף, אני ארצה שהערב הזה יהיה גם להעביר מידע, אבל גם לקבל שאלות ולענות על כל השאלות ולקבל את כל התשובות שאפשר. בסוף הערב, מי שרוצה, אנחנו ערוכים פה עם צוות בחוץ לחתימה. היו בעלי דירות שביקשו את זה, כי הם טסים לחול, כי הם עברו על ההסכם והם מוכנים. מי שרוצה, סוף הערב מוזמן להתכבד ולחתום. ואם לא, אז שבוע הבא יש כנס חתימות, שהוא מיועד אך ורק לחתימות, בלי דיבורים, רק חתימות. ערב טוב לכולם. אני מבטיחה שלא תצאו מכאן מהערב הזה, בלי שתקבלו תשובות לכל השאלות. זה מטרת הערב, אז קודם כל נתחיל בהצגת המשרד. שמי עורכת דין אמריאל, אני בעלת המשרד, עורכת דין כבר 38 שנה, קצת מעיד על הגיל. לי אין מצגות, אני עוד מהתקופת דינוזאורים שעורכי דין היה אסור להם בכלל לפרסם את עצמם. המשרד הוא משרד שמתמחה אך ורק בייצוג בעלי דירות בתחום ההתחדשות העירונית. אנחנו מייצגים הרבה מאוד פרויקטים בכל רחבי הארץ, מהצפון עד הדרום, 2 משרדים, 10 עורכי דין. נעבור בקצרה לפרויקט שלכם. אנחנו כבר במסגרת הייצוג שלנו של בעלי דירות, אנחנו כבר עברנו עם בעלי דירות את כל הדרך הארוכה. מהרגע שיושבים פה, עוד לפני כן, מהרגע שבכלל תוהים אם רוצים לעשות פרויקט, אחר כך פינוי בעלי הדירות, החזרת בעלי דירות חזרה לדירות החדשות, ואנחנו עדיין בפרויקט, כי עד שהפרויקט לא נרשם בטאבו, אנחנו הנודניקים נשארים בפרויקט, ולכן יש לנו היום ניסיון מאוד גדול בכל הנושא הזה של ייצוג בעלי דירות, ואת כל הניסיון הזה אנחנו התמנו בתוך ההסכם שלכם, שתכף עורך דין אלעד יעבור איתכם על עיקרי ההסכם ויציג את זה בפניכם. ההסכם צופה פני עתיד, כי אנחנו עכשיו חותמים חוזה, זה לא מחר הולכים לבנות, יש תהליך די ארוך של תכנון וכולי, עד שמתחילה הבנייה, ואחר כך הבנייה, ולכן ההסכם צופה פני עתיד, ואנחנו דייקנו בתוך ההסכם גם את הדברים החשובים, כמו כל הנושא של הביטחונות והבטוחות, תכף תראו איזה דיוק נכנסנו לתוך הנושא הזה, לא הסתפקנו בביטחונות הסטנדרטיים שנותנים בדרך כלל בחוזים מהסוג הזה, אבל גם נכנסנו לפרטי פרטים של דברים שחווינו על בשרנו, למשל, מה קורה אם בעל דירה צריך לעבור דירה במהלך תקופת הבנייה, הוא צריך לקבל עוד פעם הובלה, אנחנו מקפידים שהגובה דמי השכירות תמיד ילכו ויגדלו יחד עם המדד, וגם אנחנו נתנו דמי שכירות שמעבר לשמאות שהשמאי יקבע, הכל כדי לתת לכם את הגמישות לחפש דירה חלופית. כלומר, אנחנו ירדנו לפרטי פרטים, ובכל נושא ונושא מקסמנו עבורכם את התמורות ואת הביטחונות. תכף אנחנו נעבור על הכל, כמובן אם יש שאלות אנחנו פה. חשוב לי להגיד דבר אחד, אני כבעלת המשרד, אני מלווה אתכם מעכשיו ועד סוף הפרויקט. יהיו הרבה שאלות בדרך, הרבה בעיות בדרך, אנחנו מודעים להכל, אני אתן לכם את הנייד שלי, גם לא תמיד רוצים לשתף את הנציגות בבעיות אישיות, הדלת שלי פתוחה לכל אחד ואחד מכם. גם אם אתם לא בטוחים אם זה בעיה שבדיוק קשורה לפרויקט או לא, אני כאן בשבילכם. ואני מקווה בעזרת השם, בבוא היום, אני אהיה מוזמנת, כמו שאני מוזמנת בהרבה פרויקטים,
לחגוג אתכם את חנוכת הבניין החדש ולהיות בקשר גם אחרי שכבר הבניין יקום על תילו. אז אם אתם רוצים, תרשמו את הנייד שלי, 0522-54, אנחנו ניתן את זה גם אחר כך. אתה יודע, אנחנו נרשום את זה אחר כך. אני כאן בשבילכם. אז שיהיה לכולנו בהצלחה, ההצלחה שלנו זה הצלחה שלכם, וההפך, אתם צריכים להיות השגרירים שלנו לפרויקט הבא. כך אנחנו עובדים מפה לאוזן, ואני עכשיו קוראת לעורך דין אלעד אריאל לעבור איתכם על ההסכם, ואתם מוזמנים לשאול כל שאלה. נכון שזה כבר נאמר, אבל אני גם חייבת להגיד תודה רבה רבה לנציגות שלכם, שבאמת לא חסכה שעות ולא נתנה לנו מנוח, באמת מגיע מחיאות כפיים. כל הכבוד לנציגות שהרבה בזכותה אנחנו פה. טוב, חזרתי. הכנו, כבר גם הפצנו את זה בקבוצות של הוואטסאפ, תקציר של ההסכם. אני לא הולך להקריא אותו מילה במילה, יותר חשוב לערב, אנחנו נעבור על עיקרי ההסכם, נעבור על התמורות, על הביטחונות, נעבור על המועדים שצריכים לעבור בדרך, ועל דברים נוספים, לדוגמה זכויות בעלי דירות קשישים, והטבות נוספות שהוצאנו במהלך המשא ומתן. אני כן ארצה לשתף אתכם בדברים שלא רשומים פה, בדף הזה, בסוד העניינים, בדברים שקרו מאחורי הקלעים, והרבה גם על הנושא הפרויקט שלכם, פרויקט קצת מיוחד, יש תשקיף שיצא על המתחם, אנחנו נדבר על זה, זה גם קיבל ביטוי בהסכם, ואני דווקא אנסה להרחיב את הדיבור דווקא על זה, פחות על הדברים שאפשר פשוט לקרוא אותם אם תרצו, ואני אעבור על רובם. אז דבר ראשון נתחיל מהעסקה, אתם מקבלים תמורה של 21 מטר תוספת על שטח הדירה הקיימת, המדודה. מה זה אומר? שלאחר חתימת ההסכם ייכנסו לכל דירה טיפוסית, ויש לכם טיפוסי דירות, וימדדו את כל הדירות, את כל טיפוסי הדירות בבניין לפי חוק המחר, זה נקרא שטח פלדלת. על שטח הפלדלת הזה יוסיפו עוד 21 מטר באותו צורת מדידה. כלומר, אם נגיד שדירת התמורה שלכם היא 80, דירת הקיימת, לא התמורה, הדירה הקיימת היא 80 מטר, הדירת התמורה, הדירה העתידית צריכה להיות 101 מטר. בכוונה אנחנו לא נוקטים בלשון של כמה חדרים, אם היום יש לכם 3 חדרים, מחר תקבלו 4 חדרים. אוקיי, זאת העסקה. אני רק מציע, אין בעיה, אני מציע רק שנייה, אני הולך לדבר 25 דקות על השעון. אני אומר, אני רק מבקש את השאלות וכל מה שזה, נשאיר לסוף, אני אענה על הכל, אני מבטיח. העסקה, ה-21 מטר, אגב, על פניו, נשמע קצת מספר מוזר, למה 21 מטר, למה לא 20, למה לא 25, למה לא 30, למה לא איזשהו מספר עגול, גם זה היה מלאכת מחשבת שלא הגענו למספר הזה סתם, הפרויקט הזה מלווה במפקח מטעמכם ושמאי מטעמכם, משרד שמאות ספקטור שמאים, גיל סיטון בעצמו ליווה את הפרויקט הזה, הכין דוחות שמאים שערכנו ומתחנו את התמורה לבעלי הדירות לקצה. זאת אומרת, קיבלנו את המקסימום, וזה אני אומר לכם את זה בצורה מושכלת ובדוקה על ידי שמאי מטעמכם, לא שמאי של היזם, שהגענו למקסימום שאפשר לקבל בעסקה מהסוג הזה, וזאת העסקה שמונחת לפניכם פה. יכולים להיות אגב הרבה טענות, מה זה, למה רק חנייה אחת ולא 3 חניות, כל מיני דברים מהסוג הזה. העסקה שעכשיו אני הולך להציג לכם זאת העסקה, וכל אחד צריך לעשות את החשבון שלו אם הוא רוצה אותה או לא, וזה זכותכם לקחת אותה וזכותכם גם לא לקחת אותה. אנחנו, אין עלת בייסבול, אין מישהו שמחכה עם עלת בייסבול מחוץ לדלת, זכותם לבחור מה שאתם רוצים. אז דיברנו על הדירה, הדירה גדילה ב-21 מטר, אמרתי בכוונה שאנחנו לא מדברים, לא נוקטים בלשון חדרים, למה? כי יש לכם במסגרת ההסכם עם היזם שעות של מעצב פנים, שאיתם 10 שעות של מעצב פנים, שתוכלו לעצב את הדירה שלכם איך שאתם רוצים. אתם תקבלו את גודל הדירה שלכם בהתאם למדידה, בתוספת המטרים, ותעצבו את הדירה שלכם איך שאתם רוצים. לדוגמה, הקודמת שלי, אם הדירה שלכם היא 101 מטר, זה 4 חדרים קלאסית היום, או 3 חדרים או 3.5 חדרים מרווחת מאוד. זה up to you בכפוף למגבלות האדריכליות. בנוסף לזה, אתם מקבלים עוד מרפסת של 12 מטר. כלומר, הקונטור של הבניין שלכם גדל ב-33 מטרים, סך הכל.
הדירות שלכם הם יוקמו בשליש האמצעי של הבניין החדש. מה זה אומר השליש האמצעי? חשוב להסביר את זה, ואז גם נסביר את המנגנון בחירה. ראינו פה איזושהי פרוגרמה כזאת, שאגב, אני חושב שזה טעות בשלב הזה, תמיד להראות, אז או שמתאהבים או שמתאכזבים, ושניהם לא טובים בשלב הזה. כרגע אי אפשר לדעת, אנחנו נדבר על מה זה ההליך שאנחנו הולכים לעבור עכשיו, הליך הטאבע, שבו צריכים להגדיר את הזכויות, ואנחנו יודעים שיהיה בניינים בגבהים מסוימים, לכל הפחות 10 קומות, זה הגבהים של הבניינים שמייצרים היום, ונניח שיצרו 3 בניינים של 12 קומות, השליש האמצעי בבניין של 12 קומות זה בין 4 ל-8, בין קומה 4 לקומה 8, זה דירות שיהיו דירות בעלים. איך יודעים מי יקבל את קומה 8 ומי יקבל את קומה 4? אוקיי, בהתחשב בזה שכל קומה שווה טיפה יותר מהקומה שמתחתיה, עושים מנגנון שמאי. אותו שמאי שציינתי מקודם, גיל סיטון ממשרד ירון ספקטור, מעריך את הדירות שלכם היום, דומה להערכת שווי של הדירות הקיימות, הוא מעריך ועושה איזושהי טבלה, שהטבלה מנוקדת ממספר 1 למספר 56, כשמספר 1 זה אומר הדירה שלו שווה הכי הרבה, השווי שלה הוא הכי גבוה היום. אותו בעל דירה בהתאם למאפיינים שהגדרנו, זאת אומרת שומרים על אותם כיווני אוויר, הוא לא יכול לבחור כיוון אוויר שהוא לא שלו, הולך ובוחר ראשון את דירת התמורה שלו. ככל הנראה הוא יבחר את הקומה הגבוהה ביותר, או אם יש לו אילוץ אחר, הוא לא יבחר את הקומה הגבוהה ביותר, אבל יהיה לו את זכות הבחירה לבחור מבין כיווני האוויר שמגיעים לו, אוקיי? זה השליש האמצעי. אתם שומרים לפחות על 2 כיווני האוויר, רגילים, לא מאולצים, לא בצורת נקניק, 2 כיוונים אנכיים אחד לשני. כל בעל דירה בנוסף זכאי לחנייה מוצמדת בטאבו, לא במתקן, לא במכפיל, לא בכל השטיקים האלה שעושים היום, חנייה רגילה ומחסן. אופן בחירת החנייה והמחסנים בניגוד לבחירת הדירות, שזה בניקוד שמאי, פה זה הולך לפי הגרלה. תאריך הגרלה שאנחנו נפקח עליה, שאנחנו נערוך אותה, וכל בעל דירה יהיה לו סיכוי שווה לקבל זכות בחירה ראשונית. כל בעל דירה מקבל חנייה, בזה אין ספק. חשוב לשים כוכבית קטנה, שתמיד קצת יותר קשה לבעלי הדירות, אבל זאת המציאות. יש סעיף בהסכם שאומר מה קורה אם אין מספיק מחסנים לכולם. חשוב לי להסביר את הסעיף הזה. נתחיל מזה שהחובה של היזם הוא לייצר כמה שיותר מחסנים, זה גם משום בהסכם, לייצר כמה שיותר מחסנים, בניגוד לחנייה, ששם אי קבלת חנייה מהווה שינוי מהותי, כלומר ביטול הסכם, אי קבלת מחסן לא מהווה שינוי מהותי, אלא מהווה קבלת פיצוי. הפיצוי הוא בשווי שמאי, בהתאם למחסן בנוי בסוף הפרויקט, זאת אומרת הערך המלא של מחסן שלא קיבלתם, אבל זה לא מהווה ביטול הסכם. אנחנו לא צופים בשלב הזה, והחברה תתקן אותי אם אני מטעה פה את האנשים, ואנחנו לא צופים בשלב הזה שלא יהיה מחסן לכל אחד. אנחנו יוצאים לעסקה כשאנחנו מעריכים ברמת סבירות מאוד גבוהה, שלכל אחד מכם שיושב פה בחדר וגם לאלה שלא הגיעו, שיהיה מחסן, אבל אנחנו לימודי ניסיון וערוכים לשלב של מה יהיה אם לא יהיה, ואם לא, אתם מקבלים פיצוי. יש עסקאות אגב שגם אומרים, אם אין הזן, זה לא אשמתי, היזם אומר, אם אין הזן, זה לא אשמתי, פה מבחינתנו זה סעיף שנלחמנו עליו, וכל בעל דירה יקבל פיצוי, אם הוא לא יקבל, שוב אני חייב להדגיש, אנחנו לא מעריכים שזה לא יקרה. בנוסף, אתם מקבלים ואוצ'ר של 50,000 שקל, לרכישת מוצרי חשמל או ריהוט. זה לא חלק מעסקת הפינוי-בינוי, אבל איזשהו צ'ופר נחמד שהנציגות הוציאה, ואנחנו הוצאנו במהלך המשא ומתן במכרז יזמים. זאת התמורה העיקרית. אני אקפוץ ישר ללוחות הזמנים. לוחות הזמנים קבועים בתנאים המתלים. אתה יכול להראות טיפה למטה? לוחות הזמנים קבועים בתנאים המתלים, ופה אני אתייחס דווקא לנושא של התשקיף. יש תשקיף שיצא, אני כבר לא זוכר מתי, גם היה אמור להיות איזשהו גילוי ציבור בדבר הזה, והוא נדחה, אני מניח שאתם מכירים על מה אני מדבר, ובתשקיף הזה רשום ששני בניינים מתוך 5 אצלכם, אמורים לעבור תהליך של התחדשות בניינית מסוג חיזוק. תמ"א 1, אם אתם מכירים את המושג, תמ"א מסוג חיזוק, שזה כמובן משהו שהוא בינינו נורא לא הגיוני, אף אחד לא רוצה את זה, כן, נכון, בצד השני. לא אתם, אני מניח, רוצים את זה,
ככה אני מבין מבעלי הדירות, לא היזם רוצה את זה, לא אנחנו רוצים את זה, עורכי הדין, אף אחד לא רוצה את זה, ואנחנו מאמינים בצורה כנה שגם העירייה לא רוצה את זה. אבל זה התשקיף שפורסם, יכול להיות שזו עבודה ישנה שבגינה פורסם, זה דבר שהטריד את מנוחתנו ומנוחת הנציגות הרבה מאוד זמן, גם בשלב המשא ומתן, ובגלל זה הכנסנו, עוד לפני שהכנסנו סעיף להסכם, הלכנו, והיה חשוב לנו, וזה מאוד חשוב לי שתבינו את זה, היה חשוב לנו לבחור את האדריכל שהוביל את התהליך הזה. והנציגות שלכם, בניגוד אגב להרבה מאוד פרויקטים, ותבדקו את מה שאני אומר לכם אחרי זה, לא הולכת ובוחרת אדריכל עוד בכלל לפני שהפרויקט התחיל, היא הלכה ראיינה אדריכלים מהמובילים בתחום, והשאלות הראשונות שנשאלו אותם אדריכלים זה, האם התמודדת עם שינוי תשקיף, האם התמודדת עם האירוע הזה שאנחנו עכשיו נכנסים אליו, לימים נבחר דני קייזרמן, אדריכל מוכר מתל אביב, שבין היתר נבחר גם על בסיס הניסיון שלו בשינוי תשקיף, הוא הרגיע אותנו, ואני בתמורה מרגיע אתכם חזרה, שהדבר הזה הוא בר שינוי, תשקיף זה לא מסמך מחייב, זה לא טבע מחייבת, זה גילוי דעה, אבל הוא לא מחייב, וכן יש מקום לשינוי, בגלל שזה באמת לא הגיוני, תמה מסוג חיזוק, העיריות רק בורחות מזה, ואין פה איזה משהו שהוא מסוג שימור, או משהו בסגנון שלכם, הבניינים, אתם מכירים אותם יותר טוב ממני, אז אנחנו מאמינים שיהיה אפשר לשנות את זה. זה מבחינת דני קייזרמן, וחשוב להגיד גם שאותו אדריכל שאתם, באמצעות הנציגות שלכם בחרתם, הוא הולך להיות אדריכל של כל הפרויקט, גם של מעפילי אגוז, תודה. מעפילי אגוז וסמטת וולקר מאחורה. זאת אומרת, אנחנו כפינו במרכאות את האדריכל על כל המתחם הגדול, שאנחנו לא חלק ממנו, אבל אנחנו נתת מתחם בתוכו. אז מכאן לכאן, הלוחות זמנים. התנאי המתלה הראשון זה התנאי המתלה שקובע מתי אנחנו מגיעים לרוב הדרוש, בניגוד לשאר התנאים המתלים, זה תנאי מתלה שקשור אלינו, בעלי הדירות, ושם נתנו לעצמנו 12 חודשים עם איזושהי הערכה, ולא יותר מ-24 חודשים. אנחנו לא צופים שנצטרך את כל הזמן הזה, אבל אני תמיד אוהב לקחת, כשזה מגיע אליי, לקחת אקסטרה זמן כדי שלא נהיה לחוצים. התנאי המתלה השני זה הכרזה על המתחם, זה תנאי מיסוי, הוא יותר דקלרטיבי מאשר בפועל, והגענו לתנאי המתלה השלישי. התנאי המתלה השלישי, וזה סעיף שבדרך כלל לא נכנס בהסכמים מהסוג הזה, שמנו ליזם 18 חודשים מהיום, כי היום חתם ראשון הבעלים, מהיום 18 חודשים לשנות את התשקיף כך שהוא לא יהיה בו, שלא יהיה בו חיזוק, אלא רק הריסה ובנייה. אנחנו כן ביטחנו את האירוע הזה, ושמנו שם איזשהו סעיף שאומר, מה קורה אם היזם, בכל זאת נגיד מצליח לשנות בניין אחד שהוא חיזוק, וכל השאר מצטרפים להריסה ובנייה, אתם יודעים, בעלי הדירות, שבכל מקרה, ואיך שאנחנו לא הופכים את זה, אין דייר אחד בפרויקט שמקבל דירה בחיזוק. כל בעלי הדירות מקבלים דירה בבניינים חדשים מסוג הריסה ובנייה, וגם היזם מאוד סמוך ומאוד בטוח שלא יהיה אפילו בניין אחד בחיזוק בפרויקט הזה. יש 36 חודשים מועד קבלת אישור הוועדה, מאישור המלצת הוועדה המקומית לאישור הטאבע, ועוד 24 חודשים, אלא אם כן נדרש תוכנית נוספת, לקבל היתר בנייה. מבחינת לוחות זמנים של מינימום, אוקיי, תהיו איתי, 5 שנים מינימום מהיום, או מהמועד הרוב של הרוב הדרוש יותר נכון להגיד, ויכול להיות גם 6 או 7 שנים, זה הזמנים, חשוב לנו להיות מאוד כנים בהתחלה, כדי לא לייצר איזשהו מרמור בהמשך, אלה לוחות הזמנים, אבל, כמו שאמא שלי אומרת, צריך לשתול את השתיל כדי לקטוף את הפרי מתישהו. אז אנחנו שותלים היום את השתיל. לתחילת בנייה, נכון. לתחילת בנייה. אין מה לעשות, כן, כולנו רוצים להיות אופטימיים, אבל אני מקריא את מה שכתוב בהסכם. יש ליזם זכות ביטול, אני קופץ קצת קדימה, יש ליזם זכות ביטול לבטל את ההסכם ברווחיות של מתחת ל-16%. למה ליזם יש זכות ביטול מתחת ל-16%? זה כי מתחת ל-16% מאוד קשה לקבל ליווי בנקאי, בטח היום, בתנאים של היום, מאוד קשה לקבל ליווי בנקאי. אנחנו לא רוצים יזם שיבצע פרויקט שהוא לא יכול לקבל ליווי בנקאי, ולכן התנאי המפסיק הזה. התנאי המפסיק השני זה שהתשקיף לא תוקן, אוקיי? זאת אומרת, יש כאן 2 תנאים לביטול ההסכם.
או שאנחנו מבינים שהעירייה מתקשת על חיזוק, ואז אנחנו מבטלים את ההסכם, כי אנחנו לא רוצים חיזוק, או שכן, זה יהיה כבר תלוי בכם, או שאין רווחיות לפרויקט. זה הולך, עוד פעם, זה הולך להריסה ובנייה. כרגע העירייה, כמו שהיא גילתה את הדעה שלה בלפני הרבה מאוד זמן, אנחנו מתחילים שזו עבודה ישנה, היא רוצה ששני בניינים יהיו בחיזוק. זה נשמע מאוד מאוד לא סביר, ולכן אנחנו צריכים, אגב, תמ"א 38, האלה שקרובים למספרים יותר גבוהים. 87, 89, כן. אלה שקרובים לבניין הגבוה של 91. לא. אבל, עוד פעם, אני רוצה להרגיע, חברים, אני רוצה להרגיע את כולם פה, אם אנחנו, וזה גם אולי אמירה יותר חשובה להגיד, אם אנחנו לא נעשה כלום, זאת אומרת, לא נעשה את מה שאנחנו עושים היום, לא נתאגד, לא ניקח יזם, לא בחרנו את האדריכל שמתמחה בתחום הזה, ונשב רגל על רגל, התוצאה היא תהיה חיזוק. אנחנו הולכים להילחם בזה, ואנחנו מאוד מאמינים שנוכל לנצח. אחרי כל 5-7 שנים הארוכות שעברנו, ומלחמות, ועשינו את הכל, הגענו לרגע המיוחל, קיבלנו היתר בנייה, עכשיו הגיע השלב של פינוי הדירות. יש לכם הודעת של 90 ימים שעליה אתם יכולים להסתמך, אני מציין שאתם גם תדעו את זה לפני, יש גם ליווי בנקאי שקורה לפני, אתם כבר תתחילו לחוש את הפינוי הקרב, אבל ההודעה שעליה אתם מסתמכים היא בת 90 ימים, כאשר יש לכם 45 ימים להתפנות. זאת אומרת, יש לכם מועד פינוי של 45 ימים, כל מי שמתפנה יכול לקבל את הכסף שלו במנותק משאר השכנים שלו, ולאחר 90 ימים כל הבניין צריך להתפנות. הסיבה שזה 45 יום ולא להגיד לכם היום הראשון לנובמבר, בראשון לפברואר תתפנו, זה כי אנחנו יודעים שבראשון לפברואר מאוד קשה, ולכן נתנו מראש 45 ימים, זה המחשבה שעומד מאחורי זה. איחור במסירה, יש ליזם 45 חודשים לבצע בניין עד 20 קומות, ועוד כל חודש על כל קומה נוספת. יש שם רשום בהסכם, אבל מה קורה אם הוא מאחר במועד החוזי? אתם רשאים לתבוע את היזם בהתאם לחוק המחר, יש שם תנאים שקבועים בחוק המחר, וחשוב להגיד את זה שזה לפי שווי הדירה החדשה ולא לפי שווי הדירה הקיימת, לקבל פיצוי בגין איחור במסירה. אתם זכאים על פי דין ועל פי הסכם לקבל פיצוי בגין איחור במסירה. אוקיי? תודה. אני מגיע לזה, עכשיו אני מגיע לזה. טוב. ליווי בנקאי וערבויות. לב ליבו של ההסכם, חשוב מאוד, אחד הסעיפים הקרדינליים שמגנים עליכם. עד הריסת הבניין, עד היציאה שלכם מהדירה, בסך הכל אם היזם מפר את ההסכם מולכם, לא מקדם, מאחר בזמנים, זה מבאס, זה כואב, זה מכעיס, אבל הדירה היא בידכם. זאת אומרת, לפחות לא השתנה כלום במובן הזה. מרגע שאנחנו נותנים ליזם את המפתחות, והוא הורס את הבניין, פה אנחנו מתחילים לדאוג יותר, אנחנו רוצים לבטח את עצמנו ברמה יותר גבוהה, ולכן, כמו שעורך הדין נעמה אמרה מקודם, דרשנו וקיבלנו את הערבויות ברמה הגבוהה ביותר ממה שאפשר בעסקאות מהסוג הזה. הדבר הראשון, זה שאנחנו עמדנו על זה שזה יהיה ליווי בנקאי מאחד מחמשת הבנקים או חברות הביטוח הגדולות במשק. יש למוסד שמממן את הפרויקט חשיבות בעינינו. אנחנו רוצים מוסד גדול עם ניסיון שלא נותן כסף סתם, שבודק את היזם, שבודק את ההתקשרויות שלו עם הקבלנים. זאת אומרת, או לפני שקרה האירוע שבכלל בגינו צריך את הערבויות, שיש עוד מוסד שנותן את הגושפנקה שלו על כל הפרויקט. ואז מגיעים הערבויות. הערבות הראשונה זה ערבות חוק המחר. פה דרשנו ערבות חוק המחר, זה ערבות בגובה הדירה החדשה, מעריך אותה השמאי של הבנק המלווה,
ולכל אחד ואחד מכם מעריכים בהתאם להצמדות, לסוג הדירה שהוא בחר וכן הלאה וכן הלאה, ואתם מקבלים על שמכם ערבות עם מספר כלשהו צמודה למדד תשומות הבנייה. בנוסף אליה הוספנו עוד תנאי נוסף לחילוט של איחור במסירה מעל 18 חודשים. אם היזם, ועכשיו אני אסביר את הערבות, אם היזם, וזה בדיוק ענה לגברת פה שהיא שאלה מה קורה עם היזם באמצע הבנייה פושט הרגל. אם היזם פושט הרגל באמצע הבנייה, אנחנו הולכים כקבוצה לבנק המלווה ודורשים ממנו את חילוט ערבות חוק המחר. לבנק המלווה שמורה הזכות לבחור אחת משתי חלופות, או להביא לכם את הדירה החדשה שלכם בהתאם להיתר ומפרט חוק המחר שכבר יצא. אי אפשר לעקוף את הבנק בשלב הזה. למה? כי בשלב הזה שכבר התחלנו בנייה, יש היתר בנייה. היתר בנייה זה מסמך משפטי מחייב לכל דבר, אסור לחרוג מהיתר הבנייה, אסור לבנות בניגוד להיתר הבנייה, זאת אומרת כל מה שיצא, היתר הבנייה שיצא זה מה שאתם צריכים לקבל. בנוסף גם יש מפרטים חוק מחר, אותו דבר, אסור לסטות מהם עד 2% או 5% מהכמויות וכן הלאה וכן הלאה, יש את החוק שמדבר על כמה שאסור לסטות מהם. אני אענה. אם היזם פשט את הרגל, בוא נחלק את התשובה הזאת לשתיים, עוד פעם, כי זה מאוד דיכוטומי במובן הזה. עד הפינוי של בעלי הדירות והליווי הבנקאי, היזם פשט את הרגל, יש סעיף בהסכם שאומר, פשיטת רגל של היזם זה ביטול הסכם מלא מול היזם, זאת אומרת, זה הפרה מהותית של היזם, את ההסכם. אנחנו, עורכי הדין שלכם, מחזיקים בפרוטוקול מטעם היזם שממנה אותנו כבעלי ייפוי כוח שיכולים למחוק הערות אזהרה שנרשמו לטובת היזם, פלוס ייפוי כוח מתאים. פרוטוקול פלוס ייפוי כוח מתאים נוטריוני עבורכם, אנחנו מחזיקים את זה בנאות עבורכם, שאם היזם הפר את ההסכם, לא רק פשט הרגל, לא עמד במועדים, לא הבטיח לכם 21 מטר, חזר אפשר רק 12, אוקיי? על כל הפרה אפשרית, אם הוא לא עומד בתנאי ההסכם, אנחנו לא תלויים ביזם ומשתמשים בייפוי כוח הנוטריוני ומסירים את הערת האזהרה. אחרי תחילת הביצוע, וזה אמרתי, צריכים להבחין את זה לשתיים, אחרי תחילת הביצוע, אם היזם פושט את הרגל, שזה עיקר ההפרה הצפויה האפשרית, שבגללה הוא לא ימסור לכם את הדירות, בשלב הזה יש לכם את ערבות חוק המחר שאמורה להבטיח אתכם. אבל בנוסף לערבות חוק המחר, יש עוד שאלה, היזם פושט את הרגל, אז הצ'קים שלו לא נכנסים, או ההפקדות שלו לא עוברות. מה עושים? יש לכם בנוסף גם ערבות לסחירות. הערבות לסחירות היא ערבות אוטונומית. זאת אומרת, היא ניתנת, זו ערבות ברמה הכי גבוהה, ניתנת לחילוט על פי דרישה, זאת אומרת, אתם באים לפקיד בנק, שמים את הערבות, והוא חייב להביא לכם את הכסף. היא לכל תקופת הבנייה, זאת אומרת, אם יצא שהדירה שלכם שווה 10,000 שקל לחודש, זה דמי הסחירות שמגיע לכם לקבל, ונקבע 45 חודשים, אתם מקבלים מ-day one 450,000 שקל, ערבות כל אחד ואחד מכם, בהתאם לדוגמה הזאת, או 360, 450, לא משנה מה שנקבע, מ-day one. אגב, מי שמזכיר את הדירה שלו יודע שאפשר לדרוש 3 חודשי סחירות. אנחנו דורשים 45 חודשי סחירות, כי אנחנו לא מוגבלים בחוק הזה, והיא פוחתת ולא פחות מ-12 חודשים. זאת אומרת שגם אם נשאר חודש אחד לבנייה, אתם נשארים לפחות עם 12 חודשים, בהתאם לדוגמה 120,000 שקל, או עם דוגמה יותר ריאלית, נגיד 90,000 שקל, שנשארים אצלכם ביד, בכל משך הזמן, גם אם נשאר עוד חודש אחד לבנייה. הערבות הבאה זה ערבות למיסים. ערבות למיסים, אנחנו לא צופים שיהיה פה מיסים, אבל אנחנו לעולם לא יודעים. אם יהיו מיסים, ואם יצוצו מיסים בגין ההסכם, היזם צריך לשלם אותם, אבל אם הוא פשט את הרגל לפני שהוא שילם, בזמן שהוא נלחם עליהם, שלא תהיו בלופ הזה, אנחנו מחזיקים בערבות עבורכם. אני לא ארחיב עליה, כי אולי קצת פחות רלוונטית פה. ערבות לרישום, אתם, אחרי שכבר חזרתם לדירות שלכם, מה קורה אם אז היזם פשט את הרגל? תבינו לאיפה המחשבה עוברת כבר קדימה. לא, סיימנו את הביצוע, קיבלתם את הדירות, יש פרק זמן של 2 שבו היזם צריך לתקן את הרישום. היום יש לכם נסח טאבו, מחר צריך להיות לכם גם נסח טאבו, אבל חדש, עם ההצמדות, עם הדירה הגדולה והחדשה וכן הלאה. זה התפקיד של היזם. אגב, באמירה מוסגרת, התפקיד שלנו, עורכי הדין, זה לוודא
את הרישום שהוא מתבצע כמו שצריך, שלא יצמידו לשכן את המחסן של השכן שלו, ואז אנחנו מתחילים להיכנס למלחמות. אנחנו מוודאים שכל מה שבחרתם, את ההצמדות, שהדירה שלכם, שהכל היא בהתאם למה שמגיע לכם לקבל, והיזם מבצע את הרישום לכם וגם לדירות החדשות, זה למה היזם מבצע. מה קורה אם היזם פשט הרגל? אנחנו מחזיקים ב-200,000 שקל עבורכם, רק כדי להשלים את הרישום, לטפל בזה ולהשלים את הרישום, גם זאת ערבות אוטונומית. הערבות, אחת לפני האחרונה, זה ערבות בדק. אחרי שאתם מקבלים את הדירות שלכם, יש תקופה של אחריות ובדק, אגב, היא גם עד ל7 שנים, בהתאם למערכות מסוימות, אבל ב-14 חודשים הראשונים אנחנו מחזיקים ב-20,000 שקל כפול 56, ב1,120,000 שקל, אנחנו מחזיקים עדיין בכסף נאמנות עבורכם, שאם היזם הלך וברח לפרויקט הגדול שלו הבא בתל אביב, וה-56 דירות הקטנות כבר לא מעניין אותו, אנחנו פה כדי שיהיה כסף לשלם, לא יודע, לאלומיניום, או אם חדר הממ"ד לא נסגר וכן הלאה, שיהיה לכם כסף אצלנו בקופה עבור הדברים האלה. אנחנו לא רוצים להשתמש בזה, זה תפקיד היזם לבצע את זה, אבל אם הוא לא מבצע את זה, אתם מעוגנים במובן הזה. הערבות האחרונה, והיא לא ערבות מאוד טריוויאלית, לא מקבלים אותה בכל פרויקט, וגם לא בסכום הזה. דרשנו ערבות לניהול הליכים משפטיים נגד היזם. מה קורה אם היזם מפר מולכם? אז יש לנו 300,000 שקל כדי שתוכלו להשתמש בהליכים משפטיים מול היזם. זה מאוד מאוד לא טריוויאלי, ואגב זה אומר משהו, ואני אומר את זה כשהיזם פה, כן, אז אני אומר את זה, אנחנו כבר לא בשולחן המשא ומתן רבים אחד מול השני, זה גם אומר משהו על היזם, על התום לב שלו בכניסה למשא ומתן ובקיום החוזה. המפקח זה פרו הנדסה, לצערנו נמנע מהבעלים להגיע עם אשתו יולדת ברגעים אלה. השמאי זה גיל סיטון, הוא במקרה הופיע פה וגם הגיע, אז מי שדיברנו עליו מקודם. דמי השכירות. דמי השכירות נקבעים על ידי שמאי הבעלים, זה נושא שהוא מאוד מאוד רגיש לבעלי הדירות, יש עליו המון שאלות וחששות, ולכן היה לנו חשוב, התעקשנו שהשמאי שאתם בחרתם, הוא זה שיקבע לכם את דמי השכירות, שלא יהיה איזה שמאי מוסכם, או שמאי שבטח לא שמאי של היזם. בתוספת 10%. מה זאת אומרת? מה שהשמאי קבע, אתם מקבלים עליו עוד תוספת של סכום. גם זה, ותבדקו אותי, בהרבה מאוד חוזים אחרים, זה לא קיים. זה איזושהי תוספת עבורכם, כי אנחנו מבינים את החשש, אנחנו מבינים את הקושי שיש לבעלי הדירות, האם הכסף יספיק, האם כסף לא יספיק, האם אולי אני צריך לעבור לאזור אחר קצת יותר יקר, כי אין באזור שלי כבר דירות שמתאימות לי, ולכן זה נמצא. שדרוג הדירה, אתם זכאים, שדרוג שינמוך ורכישת דירה נוספת, אתם זכאים במהלך שלב יותר מתקדם של הפרויקט, גם לרכוש דירה נוספת בהנחה, או לשדרג את הדירה שלכם, זאת אומרת, יש לכם דירה של 4 חדרים, אתם רוצים דירת 5 חדרים יקרה יותר, אתם זכאים לעשות את זה בהנחה של 5%. ואני חושב שדי זהו, שני דברים אחרונים. מבנה מסוכן, דיברנו על זה שיש לכם 50,000 שקל ואוצ'ר כל אחד, יש לכם גם כבניין 50,000 שקל תקציב למה קורה אם הבניין מוכרז כמבנה מסוכן, אז אתם זכאים שהיזם יכניס את היד וישלם עד 50,000 שקל. בעלי דירות קשישים זכאים, בעל דירה קשיש כחוק, כהגדרתו בחוק, זה בעל דירה בין 70 או 75, אני עוד שניה אסביר את ההבדל ואז אסביר שזה לא כך משנה במקרה שלכם, שמתגורר 2 במועד חתימת ראשון הבעלים, זאת אומרת אם מישהו גר היום לפחות 2, הוא זכאי להיכנס להטבות של החוק, החוק מאפשר לאותו בעל דירה קשיש, המחוקק מבין שלאותם בעלי דירות מבוגרים, הנושא הזה של מעבר לדירה חלופית וחזרה הוא יכול להיות קשה, אולי אפילו טראומטי במובנים מסוימים, ולכן מאפשר לו חלופות לצאת מהפרויקט, ומאפשר לו חלופות להישאר בפרויקט. החוק המחוקק גם הבדיל בין האם אותו בעל דירה הוא בן 70 או בן 75. אם הוא בן 70 ועד גיל 75, לא כולל, היזם מחויב להציע לאותו בעל דירה קשיש את אחד החלופות שאני הולך להגיד לכם היום. אם הוא בן 75 ומעלה, אותו בעל דירה קשיש
זכאי לבחור את כל אחת מהחלופות שאני הולך להציע לכם היום. אם אתם מבינים, יש כאן היפוך של הכוח. במקרה שלכם, התעקשנו וקיבלנו, באותם בעלי דירות קשישים, בעלי דירות בני 70, זכאים לבחור. זאת אומרת, לא צריכים להציע להם, למעט החלופה של 2 דירות שהיא כפופה להתכנות. אני אעבור עכשיו על החלופות. אני שנייה עובר על החלופות. החלופות של לצאת מהפרויקט. אותם בעלי דירה יכולים לבחור לקבל את שווי הדירה העתידית שלהם באיוון, במועד קבלת ההיתר. זאת אומרת, כולם מתפנים, עוד מעט מתפנים, הם מקבלים כסף ורוכשים וצריכים לרכוש על פי הפטור, לפחות ב-75% מהסכום שהם קיבלו, דירה חלופית. לחילופין, אותו בעל דירה קשיש יכול לבחור שהיזם יקנה לו דירה אחרת בשווי דירת התמורה, או שהוא יכול לעבור לדיור מוגן בשווי דירת התמורה. זה 3 החלופות של לצאת. יש גם חלופות של... בבקשה, כן. אני מגיע לזה. כן, כן. בנוסף, עכשיו מניתי את 3 החלופות של לצאת מהפרויקט. הבן אדם אומר, cash out, אני רוצה לצאת מהפרויקט, לא רוצה לחזור. במידה ואותו בעל דירה קשיש רוצה לחזור לפרויקט, הוא זכאי או לקבל דירת תמורה קטנה יותר ואיזון כספי, נגיד דירת התמורה שלו היא שווה 4 מיליון שקלים, והוא מספיק לו דירה של 3 מיליון שקלים קטנה יותר, כי היא קטנה יותר ולכן השווי שלה הוא נמוך יותר, ומיליון שקלים אקסטרה. הוא זכאי לזה בפטור ממס מלא. זאת אומרת, הסכום שאותו בעל דירה יקבל, פטור ממס מלא, כולל קבלת דירת התמורה. בנוסף, קבלת 2 דירות קטנות בשווי דירת התמורה. שאלה פה גברת בכמה חדרים. נניח הדירה העתידית שלי 5 חדרים וכמה היו לי 2 חדרים, אז התשובה היא, זה בכלל לא הז'רגון, לא מדברים בכמות חדרים או בכמות מטרים, מדברים בשווי. אם דירת התמורה העתידית שלי 4 מיליון שקלים, אותו בעל דירה זכאי לקבל 2 דירות בנות 2 מיליון שקלים, וזה כפוף אבל להתכנות. זאת אומרת, אם הדירה היא קטנה מדי, וזה גם חשוב להסביר, נניח הדירת התמורה היא דירה שהשווי שלה הוא 3 מיליון שקלים, ואין 2 דירות של 1.5 מיליון, או לצורך הדוגמה, או לצורך העניין 1.6 מיליון, 1.4 מיליון, זה לא חייב להיות בדיוק חצי, ואין את הדירה הזאת, אז הוא לא זכאי לקבל את זה, כי אם אין מה לתת, אז הוא לא זכאי לקבל את מה שאין. העירייה, ועל זה גם איזו נקודה שחשוב להגיד אותה, העירייה מחייבת את היזם, וגם פה היא תחייב אותו, לייצר מספר סוגים של דירות, מ2 חדרים ועד 5 ואפילו 6 חדרים, היא תחייב אותו. זאת אומרת, יהיו דירות קטנות בפרויקט הזה, בוודאות. השאלה אם זה בדיוק יהיה בהתאם לרצונות שלכם, השאלה גם מה הדירה שלכם, וכן הלאה. כן. לא בהכרח דירות צמודות. זה יכול להיות אחד בבניין, לא יודע, מזרחי, ואחד במערבי, בקומה 4, בקומה 1. זה בהתאם לשווי. זה באותו מתחם, זה באותו מתחם. מספיק אחד. מספיק אחד שלפחות השני הוא מעל 65, נכון? לא, שאם אחד מעל 70 והבן הזוג השני, לא משנה מתי? מספיק שאחד מבני הזוג הוא מעל גיל 70. כן, אני עכשיו שנייה, רק רשמית, שנייה. חברים, אני סיימתי, אוקיי? אמרתי 25 דקות, אני לא יודע, לא הסתכלתי לשון, יכול להיות שעמדתי בזה, יכול להיות שלא, אבל עכשיו זה הזמן שלכם, אני פה, עורך הדין נעמה פה, גיל פה, עם שאלות שמעיות, כל דבר אתם מוזמנים לשאול, אנחנו פה כדי לענות לכם. כן. כן. בעצם אם אתה רוצה לממש, אתה רוצה לענות? כן. לא יקלו את הדירות שלהם? כן. אז שאלה חשובה. אז אני אומר ככה, קודם כל כשיוצאים לפרויקט, כל אחד מחזיק ערבות בגובה הדירה החדשה, ערבות של הבנק. עכשיו, לפני שאתם יוצאים לפרויקט, אנחנו חותמים, זה נקרא הסכם משולש, ששם חותמים אתם כבעלי דירות, היזם
והבנק, זה הסכם משולש. בהסכם הזה כתוב חד משמעית, שהבנק לא יכול לבוא אליכם בשום דרישה, בשום דרישה כספית. לא משנה מה גובה החובות של היזם. זה כתוב בריש גלי, ואנחנו מקפידים שזה יהיה כתוב, ואם לא כתוב אנחנו מוסיפים את זה להסכם. הוא לא יכול. הבנק, נניח, אני הולכת איתכם למקרה הכי גרוע, אוקיי? תמיד אני חושבת על המקרים הכי גרועים. פיניתם את הדירות, קיבלתם את הערבות, כי בלי לקבל ערבות לא תפנו את הדירות, רגע, אני רואה את המשקפיים. בלי לקבל ערבויות לא תפנו, פיניתם את הדירות, כל אחד מחזיק ערבות בגובה הדירה החדשה, בשווי הדירה החדשה, עברו 3 חודשים והיזם פשט את הרגל. זה התרחיש, באמת תרחיש לא כל כך מציאותי, גם כי הבנק בודק את החברה, הבנק בודק את הפרויקט, תרחיש קצת בדיוני שאחרי 3 חודשים, אבל אני בכוונה אומרת את זה תסריט אימה, אוקיי? עכשיו, לבנק יש 2 אפשרויות. או לבוא לכל אחד מכם ולהגיד, מוישה, ינקל, דוד, אתה הדירה שלך 5 מיליון, אתה הדירה שלך 4 מיליון, כל אחד קחו את הכסף שלו, שלום ביי, אני לוקח את הדירות, אתם קחו את הכסף. עד היום, ותבדקו אותי, זה עוד לא קרה. לא קרה שחולטו ערבויות חוק מחר. מה האפשרות השנייה של הבנק? האפשרות השנייה של הבנק זה להביא יזם אחר, במקום אותו יזם שכשל, ואגב, אני כאן פותחת סוגריים, הבנק, בשביל הכסתח של עצמו, לא יחכה עד שהיזם יפשוט את הרגל, הוא יראה את זה הרבה קודם, ובהסכמי ליווי כתוב בצורה הכי מפורשת, שהיזם, ברגע שהוא מאחר בבנייה, מתעכב בבנייה, הבנק יש לו את היכולת ואת הסמכות להתמנות ככונס נכסים ולהביא יזם אחר, שייכנס בנעלי אותו יזם שמגמגם. אני אפילו לא אומרת פשט הרגל, כי זה כבר תסריט רחוק מאוד. הבנק לא מחכה עד שיזם פושט את הרגל. יש מפקח שמגיע כל חודש מטעם הבנק המלווה, לא כדי לבדוק את הבנייה, בשביל זה יש לכם את פרו הנדסה, את המפקח שלנו, אבל יש מפקח מטעם הבנק שבודק שבאמת היזם עומד במועדים ובלוח גן שהוקצב לו, אוקיי? היה והוא לא עמד, אז לכן יש לנו גם ערבות חוק מחר משופרת, זאת אומרת, ולכן גם הכנסנו את הנושא הזה של תנאים נוספים בערבות חוק המחר המשופרת, שאגב, מוציאה את הערבות חוק מחר מגדר ערבות חוק מחר, מעלה את זה בדרגה לערבות הרבה יותר יקרה. גם חשוב לי להגיד משהו, החשבון הליווי הוא חשבון נון-ריקורס, זאת אומרת, חשבון ליווי סגור. הוא גם ליווי סגור וגם אי אפשר לחזור אל הנכסים שלכם. אם היזם פושט את הרגל, ואני חושב שזה מה שהאדון יותר כיוון אליו גם, זה רשום, נון-ריקורס, זה אומר שאתם אמנם חותמים כבעלי קרקע, אבל אתם לא משעבדים את הנכסים שלכם, משעבדים את הזכויות בנייה, בעצם את הדירות העתידיות, משעבדים לטובת הבנק. הפרוצדורה שלכם, שאם היזם לא פושט את הרגל, זה מה שהסברנו עכשיו, או להמשיך את הבנייה, או לקבל את הכסף. חשוב להגיד שהבחירה היא של הבנק ולא של יחיד הבעלים הספציפי, אלא אנחנו באים כבעלים ודורשים מהבנק, ואז הוא מכריע אם הוא ממשיך או משלם. קודם כל, החשבון ליווי, רגע, דקה. קודם כל, החשבון, שנייה. רגע, דקה. קודם כל, החשבון ליווי הוא חשבון ליווי סגור. זה אומר שכל ההכנסות ממחירת הדירות נכנסות לחשבון הזה, ומיועדות אך ורק לפרויקט שלכם. זאת אומרת, היזם לא יכול לקחת את הכספים ולמנף אותם לפרויקט חדש. זה פעם אחת. ב', הבנק דורש מהיזם למכור דירות בפריסל, זאת אומרת שכבר יש כסף בקופה לפני שהיזם בכלל עולה על הקרקע ומתחיל את הבנייה. היזם חותם לבנק שאם הוא מתעכב, לשאלתך, שאם הוא מתעכב או לא עומד ביעדים, הוא מאשר מראש שיביאו יזם אחר במקומו. זה אפילו עוד לפני שהוא אני אומרת, כל אחד מהתרחישים, זה לא משנה, פשט רגל נעלם, נסע להוואי לחופשה. זה לא משנה. נכון? עכשיו, אני אגיד לכם עוד, אני ראיתי, עוד דקה, זה החלום הרטוב, סליחה שאני מדברת ככה, זה החלום, זה ממש פרויקט מאוד מאוד טוב לכל יזם אחר. למה? כי
מביאים לו כבר פרויקט שבעלי הדירות חתומים, שכבר יש היתר, שכבר יש ליווי, רק תיכנס, תבנה. הרבה מאוד יזמים מחפשים פרויקטים כאלה, זאת אומרת, לא תהיה שום בעיה למצוא יזם חלופי שיכנס בנעלי אותו יזם. כן. אז קודם כל, מה אתה אומר? עד שהוא יביא יזם חלופי? כן, אז קודם כל, אנחנו בערבות חוק מכר המשופרת, א', הגבלנו את הבנק, בדיוק בשביל הסיבה הזאת, זאת אומרת שאם עובר פרק הזמן ולא קרה כלום, הבנק מחויב לשלם לכם את הכסף, וזה הטריגר בשביל הבנק לא לעשות את זה. אני אומרת לכם, עד היום לא חולטו ערבויות, הבנק לא אוהב לשלם כספים, הוא רק אוהב לקחת כספים, זה איזשהו סוד גלוי, ולכן אנחנו התעקשנו שזאת תהיה ערבות חוק מכר משופרת, כדי שבאמת, כי החוק המכר עצמו לא נותן זמנים מדויקים, ולכן אנחנו הכנסנו את זה לתוך הערבות חוק מכר, ואגב, הערבות שכירות באה להגן עליכם לתקופת ביניים, עד שימצא היזם החלופי. גם אני חשוב לציין את זה, בזמן שהבנק נגיד מחליט, יש לו זמן החלטה שהוא שוקל בדעתו האם להמשיך, האם לשלם, אתם נמצאים בסחירות חלופית עם ערבות לסחירות, מוגנים כל הזמן. מי שערב כלפיכם זה בעצם הבנק. זאת אומרת, היזם אנחנו חושבים, עולים בדעתנו, אולי יפשוט את הרגל, הבנק אנחנו מעריכים שלא יפשוט את הרגל, ולכן הבנק ערב לכל ההתחייבויות, הוא מבטח אותנו, את בעלי הדירות בעסקה הזאת. לא. שום מס. העסקה שאתם הולכים לעשות, זו עסקת מסוג פינוי-בינוי, מסוג הריסה ובנייה, לא משנה באיזה חלופה היא, הריסה ובנייה, שבעצם אתם מוכרים זכויות בנייה ליזם, ומקבלים דירה יקרה יותר מהדירה שלכם היום. שנייה, זה הצורה הכי פשוטה שאפשר להסביר את העסקה הזאת. כל עסקה במקרקעין חייבת במס, למעט מה שלא. העסקה הזאת היא פטורה ממס. אתם הולכים לקבל דירה שווה מעל 1,000,000 שקל ממה שהיא היום, בקלות, בפטור ממס מלא. חשוב להגיד, אם כבר הגענו לסיטואציה, שכשתמכרו את הדירה, לא כשתקבלו אותה, כשתמכרו אותה, אם תמכרו אותה, אם תבחרו למכור אותה, אתם תשלמו מס שבח, אם אתם צריכים לשלם מס שבח. זאת אומרת, זה לא משנה את משטר המיסוי שחל עליכם במחירת הדירה. קבלת הדירה, שזה מה שרלוונטי אלינו כעורכי הדין שלכם, במובן הזה, היא פטורה באופן מלא. כתוב, זה כתוב בצורה חד משמעית. אני רק אגיד, כתוב בכמה וריאציות. כתוב ב1,001 צורות. הדבר היחידי שאתם תצטרכו לשלם כשתקבלו את הדירה החדשה, זה הפיקדון למונים. למונים, זהו. מונה חשמל. למונה חשמל. כמה מאות שקלים, מונה חשמל, גז, מים. נכון, זה הדבר היחידי. אלא אם כן מישהו רוצה לשדרג לדירה יותר יקרה, אז הוא יצטרך לשלם על ההפרש, על הפער. הארנונה במהלך התקופה לא תצטרכו לשלם. אין ארנונה. וכשתחזרו, תשלמו יותר ארנונה, כי הדירה שלכם גדולה יותר. נכון. אתם גם מי שחוזר לגור בדירה, יהיה זכאי להשתתפות עד 450 שקלים. זאת אומרת, אם אנחנו מעריכים, אני לא יודע כמה אתם משלמים היום, אנחנו מעריכים שתשלמו יותר, היזם משתתף עד 450 שקלים לחודש, עבור כל חודש. תחזוקת הבניין, למשך... לא, תחזוקת הבניין גם... לא הבניין, תחזוקת הקרן. הקרן. אני אסתכל, אני לא זוכר, לדעתי 10 שנים. מה? כן, יש. זה מה שדיברנו עכשיו, זה הקרן. זה רשום בהסכם. 450, אני צריך להחזיר תשובה אם זה, אני לא זוכר עם כמה שנים. מה? דמי ניהול, ועד בית. כמה? לא, אני חושב, כן, לא, שנייה, אני נזכרתי. זה למשך 5 שנים, אלא אם אתה מגדירה את זה, ואז מגדירה יותר, ואז אפשר 10 שנים, אוקיי? אני אבדוק את מה שאני אומר לכם, אבל אני חושב שמה שאמרתי זה נכון. הכנסנו גם סעיף, לא רק אם הבניין מסוכן, גם אם צריך תחזוקה שוטפת לבניין, מהרגע שחתמתם... גם את זה לא ציינתי. זה גם חשוב מאוד. ברגע שאתם חותמים עכשיו על החוזה, לא משנה כמה זמן ניקח עד ההריסה, אם צריך, אם יש ביוב, זיפות,
כל תחזוקה של הבניין כרגע החברה משתתפת. זאת אומרת, אנחנו כבר נותנים לכם את הבנפיט, שברגע שחותמים חוזה, יש עוד מישהו שנותן לכם את הכסף לתחזוקה השוטפת של הבניין עד ההריסה. זה חשוב, זה גם חשוב. מה אתם רוצים? נראה לי יהיה לכם אני לא על המפרט, אבל זה קיים, החברה תגיד. כן. אתם מקבלים לפחות 2 כיווני אוויר. חברים, שנייה, חשוב לי שאני אגיד את זה עוד פעם, אני אחזור על השאלה. יש בעלי דירות בפרויקט הזה שיש להם 3 כיווני אוויר, יש הרבה שיש להם 2, ויש כמה שיש להם 3 כיווני אוויר. במצב החדש אי אפשר להתחייב, אני אומר את זה מראש וברור, אי אפשר להתחייב על 3 כיווני אוויר. זה כן יבוא בשקלול של הניקוד השמאי שלכם לבחירת הדירה החדשה. דיברנו על ניקוד השמאי, זה אחד הפרמטרים, פרמטר אגב מרכזי, שבא לידי ביטוי, וכשאתם נכנסים לעסקה אתם צריכים להבין שיכול להיות שתישארו עם 2 כיווני אוויר. אבל 2 כיווני אוויר לא אחד, זאת אומרת, דירות פינתיות, לא כלואות. נגדיים? עם 2 כיווני אוויר מלאים. אני רק אגיד שיש הרבה יתרונות להתחדשות עירונית, המיגון, הביטוח, הזה שיש יזם שעכשיו, ויש גם חסרונות, אין הרבה חסרונות, יש קצת חסרונות. אם יש למישהו 3 כיווני אוויר, זה יכול להיות כחיסרון. זה המחיר. תצטרכו לשקלל את זה במערך השיקולים שלכם, אנחנו לא רוצים להסתיר את זה ממכם. תקבלו פינתי. פינתי אתם מקבלים? פינתי את מקבלת. לא, חשוב, אם אמרת את זה, אז אולי זה לא יובהר עד הסוף. כל הדירות יהיו פינתיות, אבל לא כל הדירות יהיו בעלות 3 כיווני אוויר. אי אפשר להתחייב מראש, כי עדיין לא יודעים כרגע את התכנון. לא. למה חוסר אוויר? 2 כיווני אוויר מלאים דירה, אולי אם נראה את זה בצורה גרפית, אז יהיה יותר ברור. עוד שאלות, חבר? עוד שאלה. כן. נכון. במקרה של הפרת היזם את ההסכם, שהיזם מפר את ההסכם, כל התוצרים התכנוניים, זאת אומרת, אם היה עכשיו טאבע שהיזם קידם והפר, ואז הוא מפר לכם את ההסכם, זה עלויות של $1,000,000 צפונה, זה הרכוש שלכם. זה הערה נכונה. כן. כל דירה בהתאם להתחייבויות המסחריות של היזם, כל דירה מקבלת חנייה אחת. לפי התקן אתה מתכוון, לא אפשר. כל דירה מקבלת, תקשיבו חברים, זה מה? כן. חכה, שנייה, הפוך, אני אגיד לך יותר מזה, התקן יש לי עכשיו, יש לי פרויקטים ברובע 3 במרכז העיר תל אביב, שתוך כדי אחרי שחתמנו, הורידו מ-1 ל-0.6, מ-1 היה שם ל-0.6, ובעלי הדירות נשארו עם חנה, אין מה לעשות, היזם אכל אותה. כן, עוד שאלות? לא שאלתם, כן. שנייה, גברת. זו שאלה חשובה, אני אומר ככה, הזכות של האנשים הקשישים לא עוברת בירושה, יש עכשיו שאלה ברשות המיסוי, מה נקודת החזור? כן, מתי חותכים את זה? כלומר, מתי חותכים? כי זה נפתח. כל תקופת התכנון, אם חס וחלילה ההורים הולכים לעולמם, היורשים מקבלים דירת התמורה כמו כל אחד אחר. אם כבר ההורים חתמו על אחת החלופות וכבר שינו את מצבם לרעה, אולי כבר מצאו דירה חלופית או משהו כזה בדומה לזה, אז וכבר אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה, אז היורשים ייהנו מהחלופות של הקשיש, אבל בעיקרון המדינה מאוד מקפידה שהבנפיט והזכויות של הקשיש ייתנו באמת לקשיש, כי זה זכויות מטיבות מאוד מבחינת מיסוי, המדינה מפסידה מזה.
אז היא לא תיתן ליורשים אם אפשר עדיין להחזיר את הגלגל אחורה. קשיש לא. אם מישהו שהוא לא קשיש וירצה לקבל 2 דירות, אז כן. אז יש מס על הדירה השנייה. זה בדיוק ההטבה לאדם קשיש, מ-70 ומעלה, אם הוא רוצה 2 דירות, אין לו בכלל מיסוי. גם לא על הדירה השנייה. בעצם לבעל דירה רגיל יש מיסוי כפול, למה? נגיד הדירה שלי שווה 4 מיליון שקלים, אני רוצה 2 דירות של 2 מיליון שקלים. אני לא בעל דירה קשיש, אני בעל דירה רגיל. אני פעם ראשונה מקבל מהיזם 2 מיליון שקל, אני משלם על זה מס, ואז רוכש ממנו דירה ב2 מיליון שקל ומשלם גם על זה מס. אז יש בעצם מיסוי כפול. במקרה של דייר קשיש, פטור מלא זה ההטבה הכי טובה שיש אם היא אפשרית. כן. לשתי הדירות. כולל, רשמנו את זה, כולל אותה כמובן. כן, כן, זה מוגדר בהסכם ככה. בין אם זה מרפסת שנסגרה בהיתר ולא בהיתר ומהווה חלק מהדירה. זה יהיה חלק מהשטח זה חלק מהמדידה שלא תפסידו כל שטח. יגדל השטח. כן, האדון פה. לגבי מה? לגבי החלופה. אוקיי, אז קודם כל, לפי החוזה, החברה צריכה לשלוח מכתב מסודר כדי לתת לכם את האפשרות להחליט, אבל לפי החוק המיסוי, זה כשנפתח תיק מקוון בעירייה, אז צריך כבר להתנהל מול החברה ולהחליט מה, אם רוצים לקבל את דירת התמורה או להמיר את זה לאחת אחת. לאחר הטאבה, קצת... תודה. כן. תכף אני אענה לך בפרטים. לגבי חנייה מה? כמה חניות, כמה חניונים, החברה תענה על זה. התשובה תהיה כנראה, אי אפשר באמת לדעת היום כמה. רגילה, לא במכפיל, לא בזה, לא טורית, כי זה חניה אחת. אז זה יהיה בהתאם לשווי. זאת אומרת, ככל הנראה הם תרצו, יהיה להם 2 חניות, אבל זה לא בהכרח. אתה יכול שלשתיהן לא יהיה חניה, ואתה יכול שלשתיהן יהיה חניה, ואתה יכול שלאחת מהן תהיה חניה, זה הבחירה שלך. בך, ובחלופות שהן מוצאות לפניך. התשובה היא, זה בשווי. אוקיי? יכול להיות שאתה אומר, שווה לי ש2 דירות ששווה לה מצטבר, נגיד 4 מיליון שקלים, לא עולות כדי כך אם יש 2 חניות. זאת אומרת, אני מוותר על 2 חניות, העיקר שתביא לי 2 דירות, כדי שהשווים יצאו 4 מיליון שקלים ביחד. אתה מבין? אני לא יודע להסביר את זה עכשיו, להגדיר את זה עכשיו, התשובה זה יהיה בהתאם לשווי. כן. זה עוד, כן. מה? כן, נכון. לא לקחת שכר דירה, לקחת דירה שתציעו. היזם יענה. תראה, בגדול, אצלכם, הוא בדיוק הציג לכם את השלום, שזה גם באזור ליד. אז דווקא יצא לכם שיחוק עם אורון, וגם יש לו עכשיו עוד, אני אומר את זה בלי, אני לא מדבר בשם החברה, כן? יש לו עוד שלב שנפתח, וההסתנכרנות זמנים אמורה להיות לא רחוקה מהזמן שאתם צריכים להתפנות, זה הזמן שהוא צריך לסיים. אוקיי? ככה בחנתי את זה בדיוק לפני הכנס, לראות אם זה עומד בדברים. אז אם זה אפשרי, לבעל דירה קשיש זה אפשרי. זו התשובה. אבל בעל דירה קשיש לא מחויב לאורון. הוא יכול לקנות לך דירה אחרת, לא בפרויקט שלו, בפרויקט אחר לגמרי. אבל אתה יכול גם בפרויקט של אורון. אתה יכול גם. כן. שנייה, אדון, כן. אין, זה רק ממ"דים היום, אין מקלטים. כן. כן, רשמנו את זה, אני אסביר, זו שאלה טובה, אני רוצה שנייה לפרט על זה. בטח שמעתם שיש עכשיו איזושהי הצעת חוק חדשה שמאפשרת, חברים, אני רואה שאנחנו מאבדים את הקשר, אז ממש 2 שאלות אחרונות ונסיים. הייתה פה שאלה שאומרת, יש חוק שיצא לו מזמן שאומר שאפשר להגדיל את הממ"דים מ-12 מטרים, גם עד 18 מטרים, עם חדר רטוב באמצע, בצד. אז התשובה היא, רשמנו בהסכם שזה אפשרי,
זה יהיה תלוי תכנון, זה לא מגדיל את מצבת הזכויות. זאת אומרת, אמרנו שהדירה שלכם תהיה, נגיד, לפי ההסכם 101 מטר, לפי הדוגמה שנתתי בהתחלה, אז זה לא אומר שפתאום הדירה תגדל ל-108 מטר, או ל-106 מטר. היא תהיה אותו 101 מטר, אתם תצטרכו לתכנן אותה איך שתרצו. לא בטוח שתרצו שיהיה לכם ממד של 18 מטר בבית. לא בטוח שתרצו את זה. אוקיי? זה תלוי בכם, ותלוי בתכנון, זה עוד טיפה בהמשך. שאלה אחרונה, בואו נעשה שאלה אחרונה, כדי שנעשה סיום לערב. אין? הגעתי לסוף. תנסו משהו, נו. חברים, תודה רבה. תודה רבה רבה.